ישנו יהודי אחד מאוד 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 יקר, קוראים לו הרב יחיאל מלכה. תורם מעונו, מזמנו, יש לו יראת שמיים שאין שני לה. למעלה מ-15 שנה. לקרב אחים טועים. לחזק אותם, מקרים להם אהבה. לא מתפשר בכלום ולא מתייאש. כל יהודי חשוב בעיניו. לא מוותר עלינו, ממש בחירוף נפש. משום שמכיוון שאישה לא מקבלת תשומת לב, היא חייבת אותה בצורה שלילית. כי אם אין את זה חיובי, שלילי, אין צומי, יהיה פה צונאמי. רבי יחיאל מהשפות ירים אביון, באמת, זה בן אדם שמוסר נפשו בשביל הציבור. ברוך השם הוא מצליח לעזור לבחורים שלא ידרדרו לסמים במקומות לא ראויים, ואני עד לכך. שחלק בתשובה כל המשפחה שלי גם, ברוך השם הילדים שלי היום במוסדות תורה. ברוך השם אני בישיבה איזה 8 שנים, והוא עדיין דואג לי, שומר על קשר טלפוני. בזכותו נהייתי מה שנהייתי, לומד תורה, לומד בישיבה. זכיתי להיות אברך בכולל. לומד יום שלם. זה רק קצה הקרחון. חכם לב וכך מצוות. מי שרוצה להיות שותף בזכות האדירה הזאת, מקומות של שיעורי תורה פורחים, ובזכות זה נערים חוזרים לקור מצותם אל הקדוש ברוך הוא, זה ההזדמנות. זכות המצווה הגדולה, לעמוד בו לראות ברכה גדולה, בכל מעשה אדם ורוב נחם מכל רוצח רצח. חברים יקרים, מי שיכול לעזור לרב יחיאל מלכה, מצווה גדולה גדולה גדולה.